שלום לכל תלמידי איזיווי, אני מורן, ואנחנו נפתור את שאלה 14 בפרק הכמותי השני של יולי 24. בשרטוט שלפנינו שני שירים שמשיקים למעגל שרדיוסו R, שני שרים שיוצאים ממעגל, אני מזכירה לכם, שווים אחד לשני. בסדר, אני לא יודעת אם נשתמש בזה, תכף נראה. לפי נתונים אלו והנתונים בשרטוט, מה גודל סך כל השטח האפור? מדובר איתנו כאן על שאלת שטחים אפורים, מן הסתם. אוקיי, בשאלת שטחים אפורים אני מזכירה לכם שהדבר הראשון שלנו לעשות הוא להבין מהם הצורות שרוצים שנחשב. אוקיי, הצורות שרוצים שנחשב כאן זה איזשהו מעגל ואיזושהי צורה עם קווים חדים. אוקיי, איך ננסה להבין את זה? קודם כל, כל התשובות שלכם מכילות פאי ומשהו ועוד צורה בלי פאי. אוקיי, אבל אין לי כרגע צורה עם קווים חדים, נכון? אין לי כאן צורה. יש לי כאן מעגל ועוד מין גביע גלידה שיוצא ממנו, זה גם לא באמת משולש, כי אין לו צלע. אוקיי? מה שאני צריכה לעשות בשביל ליצור כאן צורה עם קווים ישרים, כי רק אם מצולק או שאני יכולה לחשב את השטח, זה לעשות את הדבר הכי חשוב שלימדו אתכם במעגלים אולי, ומשיקים. כשמתוארים לכם שני משיקים, אוקיי, לצורה מסוימת, למעגל, עליכם לשלוח רדיוסים לנקודות ההשקה. אז זה הדבר שאני אעשה כרגע, אשלח רדיוסים לנקודות ההשקה. איך אני יודעת, אוקיי? איך אני יודעת ש, מה הגודל של הצורה הזאת, אוקיי? מריבוע, עם מולבן, משהו אחר? אז אני מזכירה לכם שמשיק למעגל ורדיוס עושים 90 מעלות, זאת אומרת שזה 90 מעלות, אוקיי? וגם כאן יש לנו 90 מעלות, וזה R, וזה R. אז אם יש לי צורה עם שלוש זוויות ישרות זה מלבן, ואם יש לי שתי צלעות זהות צמודות אחת לשנייה בצורה הזאת, אז זה מלבן שהוא ריבוע, אוקיי? אז יש לי כאן ריבוע, ומה נשאר לי כשהורדתי את הריבוע? בעצם נשאר לי שלושת רבעי מעגל, אתם רואים? יש לי שלושת רבעי מעגל שרדיוסו R, שהצלע של הריבוע היא R, אז שטח הריבוע זה R כפול R, R בריבוע, ושטח המעגל הוא פאי R בריבוע לפי הנוסחה, אבל אני צריכה רק שלושת רבעי ממנו, לכן תשובה 2 היא המתאימה. אוקיי? זה עוד זה. זהו חברים, זו השאלה 14, שיהיה בהצלחה.